היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. העליתי כאן כמה סרטונים על אומברה, אומברה לאורך הציפורן ואומברה לרוחב הציפורן, ואני רוצה, וגם עם פיגמנטים, ואני רוצה להראות לכם טיפ קטן שלי בטכניקה חדשה לאומברה בלי מכחולים, בלי פיגמנטים, בלי שום תכסיסים, בלק ג'ל מגנט. מאוד קל, מדהים, פועל כמו קסם. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נאורים, תן לנו כוח עוד ועוד. אני רוצה להראות לכם איך אני עושה אומברה עם לק ג'ל מגנט, לא בעזרת מכחול. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני מתחילה עם לק ג'ל שחור, ואני מורחת שכבה ראשונה על כל הציפורן. אז זה יצא מהמכונה, ואני מורחת שכבה שנייה. אז זה יצא מהמכונה, אני מנטרלת את הדביקות של הלק ג'ל, ומעט מחספסת עם צד עדין, סוג של ספונג', מגה גטו, בלוק, רק להוריד את כל הברק שלו. אני מנטרלת שוב, והציפורן מוכנה לאומברה. עכשיו אני לוקחת לק ג'ל מגנט, כל צבע שתבחרו, ואני מורחת שכבה אחת. נטוש. מה? את יכולה לעשות בבקשה זום קרוב? בלי להגיד שאני חופרת. ומה שאני עושה בעצם, אני מצמידה את זה, ענתי תעשי זום, אני מצמידה את זה לקצה של הציפורן, ותסתכלו את הקסם. ולאט לאט, בעצם אני דוחפת את הלק מגנט קדימה, ומתחתיו מבצבץ לי הלק השחור. בלי שום מכחול, אני דוחפת את הלק ומקבלת את האומברה. עכשיו על הדרך כבר אני עושה גם את זה כדי לקבל פה את הפס, ואז זה מה שאני מקבלת. עכשיו אפשר לעשות עוד שכבה אחת, במילא הוא דוחף אותו קדימה, אז אין כאן שכבות יותר מדי שזה יתקלף ללקוחה. אני אכניס את זה רגע למכונה לעוד שתי דקות. עכשיו אפשר להשאיר את זה ככה, כי זה מאוד מאוד יפה ורואים את זה, אבל אני אעשה עוד שכבה. עכשיו אני לא דואגת מהארבע שכבות האלו על הציפורן של הלקוחה, כי אני בעצם עם המגנט דוחפת אותו קדימה, ואז אין לי את השכבה שבעצם מועדת לפורענות תמיד בקצה של הציפורן שזה מתקלף. ושוב אני דוחפת את הלק ג'ל המגנט קדימה, ואז אני שוב נשארת רק עם השחור, רק עם השכבות של השחור דחפתי. אתן רואות? זה הכל. ואני אעשה עוד אחד פה, זהו, ולמכונה. אז זה יצא מהמכונה, והנה אומברה, רק בעזרת המגנט, בצורה הזאת, בטכניקה הזאת, וזה יוצא פשוט מהמם. ענטוש, תראי מה הכנתי לך. מה זה אחר לי? זה עם הלק מגנט.
זה רק רשום? להראות לך. רשום ענת? כן, זה רק להראות לך את הטכניקה שמה שאני הולכת ליצור עם זה. איך עשית את זה? זה? בואי נשאיר משהו לסרטון. יואי, זה חמוד. נשאיר משהו לסרטון הבא. מה זה לסרטון הבא? ספרי לי איך עשית את זה. מה? תגידי, את בסדר? יאללה. חלי. סגרינו. את חופרת להם כל הזמן. אני חופרת? את חופרת עכשיו, יאללה. הראיתי לך הפתעה, לא שתחפרי לי עכשיו איך עושים את זה. חלי, נו, די, ספרי לי. לא מספרת. ספרי לי, אחר כך נחתוך, נו, ספרי לי. טוב, בנות, אני מאוד מקווה, אני קוטעת את זה עכשיו פה, מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. וואי, איזה מעצבן אתה, ספרי לי. אני באמצע, מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. מה הם נהנים? ונתראה בסרטון הבא, סתמי כבר.